אז מה קורה חברים? כאן ארמור גמסי, והיום אני אראה לכם איך להשיג את הקשת ב... נו בבטלפילד 4. אוקיי, אז קודם כל אתם צריכים להוריד את המפה, קוראים לה, בואו נראה לכם אותה, איפה המפה הזאתי? שנייה, הנה אני אראה לכם אותה במותקנות. בסדר, אז עוד מעט אני אעצור. למה זה לא... הנה לא, זאתי זאתי או זאתי, אני לא כל כך זוכר, נראה לי שזאתי, אבל בסדר, זה לא משנה. אתם, אז צריך להיות לכם איזה בחינם, זה לא של הפרימיום. מה, למה מצאתי שמה? What the fuck? מה קרה? טוב, אז בואו ניקח אוטו. שנייה, בואו נלך כאן. אתם נכנסים אל המפה הזאתי. אני אכתוב לכם אותה בתיאור ובכותרת של הסרטון. אוקיי, אז כאן ישר ואופה, נכנסתם לכאן. אתם באים לכאן. רגע, איפה זה? לא, זה לא פה, סליחה. רק שנייה, הנה מולי, אתם רואים? זה לא משנה אם אתם צריכים לעשות ככה עם הסכין, יש לכם פלאש, ורגע, הופה, יש לכם את הקשת. בואו ניקח אותה, והשגנו קשת. בואו נראה מה היא עושה. היא עושה סוג של עשן כזה, לא יודע מה זה, והיא יורה לפי דעתי, היא יורה בסדר, אני לא יודע איך היא הורגת, אבל מה שבטוח זה שהיא יוצאת מהירוק, ראיתם? מהירוק למעלה. אוקיי, אז חברים, אז אני אכנס למשחק ואני אראה לכם איך זה ואיך היא במשחק. אוקיי, אז כמו שראיתם, זה הורג במכה אחת. ועוד יריתי לו בתחת, אז קיל, וזה עוד יותר... דוד, תעשה מקום, יא מניאק. לא. אוקיי, חברים, אז כמו שראיתם, זאתי... זה חץ וקשת שהורגת בפעם אחת, אבל צריך... גם לכוון טוב וגם לא לפספס, כי אם אתם מפספסים אתם מתים. אז תודה רבה שצפיתם, תהנו עם זה, נצחקו עם זה. מי שאוהב את החטא והקשת הזאת שיחרוש עליה, ואז ככה הוא יהיה איתה טוב ויעלה רמות וכל זה. אז תודה רבה שצפיתם ומקווה שעזרתי לכם, ואם אהבתם את הסרטון תנו לייק, תנו סאב אם אתם חדשים, ושתפו את הסרטון אם אתם רוצים. ותודה רבה שצפיתם, ונתראה בסרטונים הבאים, ויאללה, ביי.